יושנת? יופי. עכשיו זאתי הולכת להיות ילדה רעה. מחר בבוקר. מה? מה זה הבגדים המכוערים האלה? אופס, מה אמרתי? רגע, ביקי מתקשרת אליי. היי ביקי, היי ונסה, מה קורה? בסדר, רוצה שנשחק במשהו? אני לא אשחק עם אנשים מכוערים כמו... לא, ונסה זה לא יפה. לא, סליחה, לא התכוונת. פשוט נראה לי יש לי דלקת. את בטוחה שזה בצחוק? כן, בטח, אז במה את רוצה שאנחנו נשחק? אולי בברוקבן? או בואו לחדר כושר? או בואו למרדר? או פשוט בואו? או בואו לכיף? זה יותר מדי. למה לא לשחק באמת או חובה? כי יודעת, זה המשחק אהוב עליי. אוקיי, מי מתחילה? תתחילי את. בסדר ונסה, אמת או חובה? אמת. איזה סרט את אוהבת? נראה לי סרטון של סטיץ'. יפה, תורך. טוב, אז אמת או חובה? חובה. טוב, החובה עלייך זה להגיד שאת מכוערת. לא, ונסה, מספיק, זה לא יפה. סליחה בייקן, אני חושבת שיש משהו מוזר. טוב, אני אגיד לך מה, אמת או אמת? אמת? האמת, אם את בצחוק או שאת לא רוצה להיות חברה שלי? מה יקרה בפרק 2?